שלום, ערב טוב, דוקטור איליה רזניק. שלום יפה. דוקטור איליה רזניק, אתה תעביר אצלנו בקורס קנאביס שתי הרצאות מתחום העיסוק שלך פסיכיאטריה. האם אתה תוכל לשתף אותנו במקרה קליני שבו קנאביס שימש ככלי טיפולי מוצלח במצב פסיכיאטרי מסוים? ואילו שיקולים מקצועיים היו לך בבחירת הטיפול, אם תוכל לשתף אותנו, עבור אותו מטופל שתקדים? אני אשמח גם לדעת מה היו התוצאות והאתגרים בתהליך. אני זוכר מקרה, קודם כל שוב תודה על ההזמנה. במשך 15 שנה צברתי ניסיון של אלפי מטופלים באמצעות צמח קנאביס ומוצריו. זה צמח נפלא, אבל גם צריך לדעת איך להשתמש בו ככה שלא להיפגע, אלא לעשות שימוש המיטבי המושכל. ככה היה לי מטופל שבא עליי בגלל בעיות שינה ופוסט טראומה, בעיקר בעיות שינה שקשורות לתאונה שהוא עבר, ובגלל התאונה הוא היה חסר יכולת התנועה במשך כמה חודשים, אפילו יותר משנה. ובמהלך הזמן הזה הוא פיתח גם כאבים וגם לחץ דם גבוה וגם סוכר בדם, והתחיל מצב שאנחנו קוראים לו דיאבטיס ההתחלתי, סכרת התחלתית, ואפילו התחיל טיפול לזה נגד סכרת, הרופא משפחה התחיל לתת לו. במקביל הופיע לחץ דם, ולחץ דם עלה ולא היה מאוזן. הוא לקח אפילו 2 כדורים נגד הלחץ דם ועדיין לא היה מאוזן, ופנה עליי בגלל הבעיות שינה. זה בשביל זה אני השגתי בשבילו רישיון, כי הייתה לו איזושהי הבחנה של הפוסט טראומה, והוא התחיל לקבל קנאביס. ואנחנו עשינו התאמות סוגי קנאביס, זנים כאלו, היברידים יותר, היברידים פחות, עם תכונות כאלו ואחרות, לא היה הרבה התעסקות הייתה רק לעזור לו ולעודד אותו, כי הוא לא היה, הוא פעם בעבר השתמש בזה, עכשיו הוא בן 46 ומשפחה וילדים, הוא לא השתמש בקנאביס לפני שהתחלנו באופן שיטתי, וכשהתחלנו הוא ידע שהקנאביס זה בדרך כלל לא מחרפן אותו, ולא גורם לו לתופעות לוואי. אני מאוד מאוד ער לזה שיכול לגרום לתופעות לא נעימות ולא צפויות, ככה שבחור כן ידע שזה בערך, זה יהיה בסדר, בטיחותי, אבל התחלנו ממינונים יחסים נמוכים, ובמקביל עשיתי הדרכה בשבילו, והרגעתי את אשתו שהיא מאוד דאגה שפתאום בעלה יהפוך לנרקומן, אחרי שכמה חודשים לפני כן האורתופדים ומרפאת כאב נתנו לו הרבה מאוד תרופות אנלגטיות שונות, כולל נרקוטיקה. ואז הוא נגמל, בחודשיים הראשונים של הטיפול הוא נגמל מהתרופות האלו, והשינה התחילה להשתפר ולא היה לו יותר עצירות. ובעוד חצי שנה, 8 חודשים, הוא בא עליי עם בקשה קצת להעלות לו מינון מ-30 גרם ל-40 גרם, אני מדבר על הכמויות חודשיות סך הכל, והוא לא קנה את זה ממקומות לא מורשים, רק מבתי מרקחת, איפה שמשרד הבריאות מרשה לקנות סוגי קנאביס שונים. והוא מספר לי דברים מעניינים, הוא אומר, תשמע, אתה יודע שאני חודשיים כבר בלי תרופות ללחץ דם? אמרתי, למה? הוא אומר, אתה יודע, כי לחץ דם מסתדר, ואני לא צריך את זה, ואני לא מרגיש לו כאבי ראש, ורופא משפחה כבר חודשיים לא רושם לי את זה, ואני מודד את זה כל יומיים, ועדיין הלחץ דם תקין. ואתה יודע מה? גם התרופות נגד הסכרת, מטפורמין הוא לקח, גלוקופאז', אז גם הוא לקחתי 2-3 כדורים, היום אני בכדור אחד, ורופא משפחה תוך חודש הוא מבקש להוריד את זה. אני בינתיים לא מוכן, אני מפחד שזה יעלה לי, ומשקל שלי ירד ב5 קילו במשך חודשיים וחצי האחרונים. לא שעשיתי מאמץ מיוחד, פחות אכלתי, פחות הייתי צריך את זה. אמרתי, כן, אבל יש לך מנצ'ז, יש לך... אומר, כן, אבל אני מסתדר עם זה, אני לוקח משהו שלא משמין במיוחד, ודברים הסתדרו. מה פלא כאן? ואני אמרתי לו, תשמע, זה דברים רגילים. כמעט כל מי שלוקח קנאביס, הוא פוגש את הדברים האלו, הוא אומר, תשמע, זה תגלית. אני לא, סך הכל, בעיית שינה השתפרה קצת, אבל הסכרת ולחץ דם השתפרו בצורה פלאית. זה דברים לא צפויים, ולא בגלל זה הוא קיבל רישיון, זה לא הייתה בקשה של המטופל, אלה תופעות שנלוו לטיפול בקנאביס,
והן מאוד מאוד משמעותיות. וגם בהמשך כמובן מצאנו אחרי כמה וכמה ניסיונות שני סוגי קנאביס שהיו לסירוגין בבתי מרקחת. כאן יש סוגיה לא פשוטה איך להשיג סוגים נכונים, אבל גם עם שמצאנו את הסוגים האלו וגם בעיית שינה השתפרה בלי שהוא היה צריך לקחת כדורי שינה, ורופא, ואני אפילו לא רשמתי לו יותר, והוא מגיע אליי עכשיו פעם בשנה להדרכה שוטפת ולספר לי איך הוא מסתדר עם הדברים. הוא התחיל לצאת הרבה יותר מהבית והרבה יותר בטוח בעצמו, ואיכות חיים שלו עלה. הוא הפסיק עם התרופות נגד לחץ דם ותרופות נגד סכרת, והוא שאל מה זה תגלית. זה תגלית כי כמעט כל מי שלוקח קנאביס בצורה מסודרת ושיטתית הוא כן יכול לספר את הסיפור הזה. אנחנו מאוד מאוד שמחים שהשימוש בקנאביס הוא זה שיכול לעבוד לכמה כיוונים. כמובן צריכים להיות היכרות עם המטופל ועם הבעיות שלו, עבודה עם הבני משפחה ועידוד שלו והדרכה שוטפת, וככה אנחנו יכולים להגיע למצבים מאוד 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 רצויים, גם שלא היינו צפויים מראש. אחרי שהבנו שהשימוש בקנאביס יכול לתרום לשיפור בריאותי ולא רק שיפור נפשי, ואתה אומר שזאת הייתה הפתעה, אומנם לי זה לא כל כך הייתה הפתעה, הייתי שמחה לשמוע איזשהו חידוד בהקשר לשיפור איכות החיים אצל אנשים עם בעיות של חרדה והפרעות שינה. אתה ציינת שבהתחלה הקנאביס לא ממש עזר לו לשינה, אבל זה השתפר. מה גרם לשיפור בשינה? קנאביס, צמח קנאביס ושימוש בצמח קנאביס בדרך כלל עושים 4-5 פעולות שאנחנו מכירים בתופעות האלו, וכל מי שלוקח את הקנאביס או מכיר את הצמח באופן שיטתי הוא יודע מה בעיקר קנאביס עושה. קנאביס הוא צמח שבכל הצורות שלו שלוקחים, או אם זה אידוי או אם זה עישון, לצערי אנשים מעשנים את זה ואנחנו לא ממליצים לעשן, אלא יש שיטות פחות מזיקות ויותר יעילות להשתמש בצמח הנפלא הזה. יש אלו שלוקחים את זה דרך הטיפות, וכמובן זה חשוב באיזה צורה לוקחים. צמח קנאביס הוא בהחלט אחד דברים מעניינים שאנחנו צריכים להגיע לדעת איזה סוג קנאביס, אני לא קורא לזה זן, אני קורא לזה סוגי קנאביס שונים, איזה סוג עושה עבודה מיטבית, וכולם, כמעט כל הסוגים האלו עושים כמה פעולות משותפות. אחד מהם זה הרגעה. הרגעה, בן אדם שהוא רגוע הוא פחות מתוח, פחות לחוץ, הוא גם לפעמים קצת נעשה רדום, לפעמים הוא רוצה לישון, וזה מקדם שינה. דבר שלישי זה בדרך כלל מעלה תיאבון, ולא רק לפחמימות, גם לדברים אחרים, כך שאם יש בעיה למישהו עם אכילה ותת משקל או משהו דומה, אז יש אופציה עם הקנאביס. זה אחד מהדברים הכי מוכרים. אלו שיש להם משקל יתר, קנאביס מאזן אותו, הוא לא משמש כחומר מוריד משקל, הוא לא חוסם תיאבון, ההפך, אבל הקנאביס הוא מאזן את המשקל ולא נותן לו לעלות יותר מדי. דבר רביעי, מה שקנאביס עושה, הוא מוחק זיכרונות, הוא כן פוגע בזיכרון, לפחות לטווח קצר, בעיקר זיכרונות לא נעימים, אלו שאנשים לא רוצים שיהיו, ויש אנשים שיש להם זיכרונות, מספר זיכרונות לא נעימים, וזה אחד מהסיבות שאנחנו משתמשים בקנאביס במצבים פוסט-טראומטיים, איפה שיש זיכרונות חודרניים חוזרים שמאוד מאוד מפריעים לבן אדם, פלשבקים כאלו. הקנאביס כן עוזר גם להוריד את התדירות שלהם וגם את האינטנסיביות, גם את המובהקות של התסמינים האלו, והוא משפר את החשק המיני. מבחינה הזאת הוא עובד כמעט אצל כולם, מעלה חשק מיני, מעלה יכולת הביצוע, וגם, וכל הדברים האלו שדיברתי, זה בעצם מרכיבים העיקריים של איכות החיים, שינה, רגיעה, רצון לחיות חיי אישות, וככה אני חושב שבדרך הזאת אנחנו מאוד עוזרים להרבה אנשים עם בעיות חרדה ועם בעיות של חוסר ביטחון, וזה בעיה עיקרית של הפוסט-טראומטיים, וגם במצבים אחרים. בדרך כלל אנחנו אוהבים לדבר על הצלחות. מן הסתם במפגש שלך עם מאות מטופלים, אולי אלפי מטופלים,
יש גם אי הצלחות, לא נקרא לזה כישלונות, משום שהניסוי וטעייה הוא לא יכול להיקרא לתפיסתי לפחות כישלון, כי אתה בדקת את הדבר הזה, אבל מקרים שבהם הקנאביס היה פחות, אשמח לשמוע על מקרים בהם הקנאביס היה פחות מוצלח לאנשים עם חרדה או בעיות שינה, או אפילו עשה להם ריאקציה ומתמשכת. תוכל לתת איזו דוגמה קטנה וקצרה על זה, ולמה זה קורה? לגבי חרדה זה מאוד תלוי בבן אדם. אם יש לו נטייה לפתח מצבי חרדה תחת ההשפעה של כל מיני חומרים, לאו דווקא קנאביס, אז סביר להניח הוא כן יפתח עם הקנאביס, תלוי איזה סוג של קנאביס. אבל דוגמה, רציתי לתת דוגמה, נגיד איפה שטיפול לא הלך, למשל היה נער, בחור צעיר, נגיד בן 17 כמעט, שהייתה לו מחלת טורט, ומחלת טורט מאוד לא נעימה, ואני במקצוע שלי אני נוירופסיכיאטר, אני מומחה בתפקוד מוחי, ואני מטפל בבעיות נוירופסיכיאטריות, כמו אפילפסיה, כמו פרקינסון, כמו בעיית טורט, פגיעות ראש וכאלו הדברים. וכאשר הוא פנה אליי, ומשפחה מאוד רצתה, למרות גיל צעיר, הוא ביקשו שינסה את הקנאביס לצרכים רפואיים. לבחור לא היה התנסות קודמת, וכל פעם שנתנו לו קנאביס בכל מיני צורות, לא משנה באיזה צורה, בצורת הספרי, בצורת הטיפות, באידוי, לעשן הוא לא הסכים, וגם לא רצינו שהוא יעשן, אבל כל סוגי קנאביס שנתנו לו עם כל מיני מרכיבים שונים, מחברות שונות, עם הטרפנים שונים, הרכב טרפנואידים שונה, זה הכפיר לו את העתיקים, גם מוטוריים וגם ווקאליים. והבחור היה די מיואש, והוא ביקש לא לנסות יותר. והיינו צריכים לרדת מהנושא הזה. פשוט ראינו שהכיוון הזה הוא לא מתאים לו. הוא לא מתאים לו. אני לא יודע מה קורה לו, כי הוא בא עליי לא מאוזן, והוא גם יצא לא מאוזן. והשנה הזאת, שבמשך שנה ניסינו כמה וכמה פעמים, היו הצלחות, היו תקופות רגעיות, אבל אחרי התקופה הזאת, או ששינו לו את הסוג הקנאביס, או שלא המשיך. ככה שהייתה בעיה של הדבקות והיענות, אבל בעיקר גם לא מצאנו סוגי קנאביס יציבים, ככה שיוכלו לאזן אותו די צורך, ולצערי רשמתי כי היא הצלחה, ויכולה להיות היא הצלחה, כי אנחנו לא יכולים להבטיח לכל המטופלים לתת להם טיפול האופטימלי, הלוואי שיכולנו, כי אנחנו סך הכל שליחים של קדוש ברוך הוא שנותן לנו כלים נפלאים כמו קנאביס וצמחים נפלאים אחרים שאתם בטח מתמחים בהם. תודה רבה, זה היה מרתק. ובשביל הסיום, האם תוכל להגיד בכמה מילים, לתת איזו המלצה לאנשים שצופים בנו ורוצים, מהססים, האם כדאי להם לבוא לקורס, למה כדאי להם לבוא ולשמוע את הקורס, והאם לדעתך חשוב שמטופלים ובני משפחותיהם גם יכולים להשתתף בקורס כזה כדי להבין יותר טוב את האופציות שפתוחות בפניהם? הקורס הזה מרתק, הוא מרתק אותי, אני גם משתתף בקורס הזה כקורסנט, כמשתתף משורה. אני חושב שהקורס הזה הוא מכיל את כל הנושא של הקנאביס מההתחלה עד הסוף. זה מאוד דומה לתוכנית שאני עשיתי אותו לפני 14 שנה בהולנד, נקרא Medical Cannabis Master Class היה, ואני רופא עד היום, רופא יחידי שיש לי את ההכשרה השיטתית, והקורס מאוד מאוד דומה. הוא מהבסיס עד הסוף, מהזרעים עד התוצאות המחקרים והטיפולים, לכן הוא כבר מהיום הוא מרתק אותי, ואני חושב שכל מי שמשתתף הוא יקבל איזשהו ערך מוסף שהוא חסוי והוא חבוי בפנים, וכל אחד ידע האם קנאביס טוב בשבילו או לא, לא רק כמטפל אלא לעצמו כאדם, האם כדאי לקחת קנאביס, האם כדאי להציע לאמא שלי את הקנאביס, האם כדאי לי לחשוב על זה או לא כדאי, מה עם הניסיון האישי שלי בתחום הזה, וזה הערך מוסף שהוא לא כתוב בשום פרוספקט, אבל כל אחד יוצא עם הידע שנכונה בשבילו. תודה רבה דוקטור איליה רז. תודה ובהצלחה עם הקורס. להתראות.